אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. על ידי כהניך הקדושים בכל מצוות 8 ימי החנוכה הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד, כדי להודות להלל לשמך הגדול על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. מזמור של חנוכת הבית לדוד, עמך אדוני כי דיליתני, ולא שימחת אויבי לי. אדוני אלוהי, שיבחתי אליך ותפארני. אדוני אליתני שאול נפשי, כיתני מיד ליבו. זמרו לאדוני חסידיו, והודו לזכר קודשו כלילני. ויפו חיים וזונו, באלם יד בכי, ולבוקר אליו אני אמרתי ושביבת אמות העולם. ברצונך יאיר והשתת פניך, הייתי לבד אליך אדוני אקרא, ואל אדוני אתחנן. צמד דמי ותהיה שערך יודך עפר, היביך ביתך חנני, עלי יודע החלטה משפרי, ובחרוני פיתחת תגיב הדרסת מעלמה, גזענך תמון ולאוהים, אמונה אלוהי לעולם מודך. מה עשו ישועתי, לך נאה לשבח, תיקום בתפילתי, ושם תודה נזבח, לעת אחים מטבח, מבשרם נבח, אז אגמור לשיר מזמור, חנוכת המזבח, אז אגמור לשיר מזמור, חנוכת המזבח. חג שמח. חג שמח. כל החיילים יחזרו בשלום. אמן, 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 אמן. כל החטופים והחיילים, אמן. ושיהיה לנו רק אמן, טוב, אמן. אלוהים עד לפה מספיק. אמן, אמן. כולם יהיו בריאים. לא לגוע בנרות.